האירועים משתנים, אתה מבין את הנקודה? זה כאילו, אנחנו צריכים למצוא פה איזה לוגיקה, או איזה סכר, או איזה תפיסה, שלפי אדם תוכל להסביר למה כל צורה באשר היא נמצאת בכל מקום וזמן באשר הוא, כאילו, תסתכל, יש לנו אין סוף מקום, אין סוף מקום, בספייס אין סוף, יש לנו גם אין סוף זמן. עכשיו, בכל נקודה של מקום וזמן יש צורה, נכון? במקום ובזמן הזה יש עצב, במקום ובזמן הזה יש אוויר, במקום ובזמן ההוא יש דלת. עכשיו, אתה צריך למצוא מסבר שיצליח להסביר למה בכל מקום, בכל זמן, יש את אותו צורה. שיתאים, שתיתן הסבר, שנגיד, עכשיו אני מבין את כל הצורות שבכל המקומות, בכל הזמנים. כן, אבל לא מסביר למה ספציפית. לא, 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 אני אומר שתיתן הסבר שהוא יצליח להסביר לך את חוקיות מסוימת, שיצליח להסביר לך את כל המקומות ואת כל הזמנים. אבל זה לא מספיק. אתה צריך להסביר את כל המקומות, את כל הזמנים, ולהסביר גם לפי מה מתרחשים השינויים בתוך המקומות והזמנים. כי כרגע, באין סוף מקום, ברגע אחד, יש לנו צורה מסוימת. אבל ברגע הבא, תהיה צורה אחרת באותו מקום. זאת אומרת שאתה צריך לנסות למצוא גם הסבר למה יש ככה, וגם הסבר רגע, אז אם עכשיו מצאת לי למה זה ככה, אז למה אתמול זה לא היה ככה? ולמה מחר זה לא יהיה ככה? תבין? ואז לאיפה מוביל לדבר? מה הבנת מזה? זה תהליך של התבוננות. סתם. זה תהליך של התבוננות שלוקח שנים. אני כבר מקצר לך אותו. אני אומר לך, זה מפה הולך לשם, משם, ואז מגיעים לסוף. אני לא לא, מה הבנת? לא, לא אמרתי שהתקדמת, אבל הרחבתי יותר את הבעייתיות של הדבר. זה אומר שזה מרחיק את זה מאוד, מאוד מאוד מרחיק את המשמעות. את האפשרות למצוא משמעות. נכון, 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 נכון. ואז לאיפה זה מוביל? זה מבינים? מוביל לייאוש, מוביל לכל מיני מקומות. קודם כל זה מוביל אותך לאמת. כי אם אדם שקרה לך משהו, חשבת שיש לו משמעות, עכשיו אתה קולט שאתה לא יודע מה המשמעות. זה משחרר לך אמונה. כי אתה האמנת שאתה יודע מה המשמעות, אמרת אני יודע מה המשמעות. זה כמו נגיד שיש אנשים שחולמים חלומות, אז הוא אומר, מה המשמעות שלך? אתה לא משתמר לגמרי, אני פתיחה שלך. רגע, רגע, שנייה, אני רגע רוצה לתת דוגמה, אני רוצה דוגמה. נגיד אנשים, נגיד, מתעסקים בפתרון חלומות. הוא אומר, למה חלמתי בחלום דג מעופף? אולי סמלים בחלום. חלמתי סמלים בחלום, ברור, מדהים. עכשיו, אבל בוא נניח שבחלום אתה חולם שיש איזה דג שמעופף ומדבר איתך. נניח. אתה הולך ומנתח, מה פתאום, מה זה אומר, מה זה, אוקיי. עכשיו, אני בעד שתנתח את המשמעות של החלום. אבל למה אתה מנתח רק למה הדג אף באוויר ודיבר איתך? תבדוק למה זה היה דג, ולמה הוא היה בגובה כזה, ובצורה כזאת, ובמקום כזה. ולמה היה לו קסקסים כאלה וכאלה, ולמה זה היה בגוון כזה וכזה, ולמה זה היה בתוך מים כאלה וכאלה, ולמה זה היה בתוך בית כזה וכזה. תבדוק את כל הפרטי פרטים שהיה לך בחלום. למה אתה מתייחס משמעות דווקא לדג המעופף? כי זה מה שאתה זוכר בחלום. אתה לא זוכר בחלום. לא, כי אתה לא מייחס לזה משמעות בחלום לשאר הדברים. הבנת? ואם אתה כבר בודק מה משמעות החלום, אולי תבדוק מה משמעות המציאות. אתה בודק מה המשמעות מה שקרה לי בחלום, ומה המשמעות מה שקורה לך במציאות? אולי זה יותר דבר. אני חושב שזה אותו דבר. ואם אתה כבר בודק מה קורה לך במציאות, אז למה שלא תבדוק כל דבר? כאילו, לא רק אם נגיד עכשיו פתאום ידבר איתך בקבוק. איך הוא דיבר איתך? אני יודעת, זכיתי להערה, אלוהים התגלה אליי. כמו נגיד הסנה, משה הוא אמר, הסנה דיבר אליי. רגע, ואם הוא לא דיבר אליך, אז זה לא אלוהים? גם אלוהים, מה ההבדל? אבל אתה מסכים שזה משהו שהוא יוצא דופן? לא. למה? למה כן? אתה כל יום רואה בקבוק שמדבר עליך? ראית את האסטרטגיה? אתה מסכים שזה יוצא? אתה מסכים שזה שונה? לא. למה זה לא שונה? למה זה שונה? כן, מה את אומרת? אתה רואה כל הזמן בקבוק שמדבר עליך? כאילו, אני רואה בקבוק שלפעמים הוא מדבר, שהוא תמיד יכול לדבר אליי, ושכרגע הוא לא מדבר אליי. אתה רואה בקבוק? הוא יכול לדבר אליך בתיאוריה? מבחינת תיאורטית? יכולה להיות חוקיות שהוא מדבר אליך? מה זה אולי? לא יודעת שיכול להיות. אני לא ראיתי שום דבר כזה. אמרתי שראי, שואלים. הבנתי. אם לא ראית, לא יכול להיות. יכול להיות. הכל יכול להיות, אוקיי? יפה. אז זאת אומרת שכרגע הוא יכול לדבר איתך, אבל לא מדבר איתך. זאת האמת. לא? לכן זה לא יוצא דופן. אתה יכול לשאול, למה כרגע הוא דיבר איתי? אבל זה לא מרגש כל כך, אתה מבינה? כאילו, בסדר, דיבר איתי.
אבל גם אם אנחנו בוחרים לייחס לזה, לסמלים האלו והחלום, משמעות, מה... ונניח שמצאת את המשמעות, מה זה נתן לך? עכשיו הבנתי מה המשמעות. זה שאדם דיבר איתי בחלום, זה אומר שמחר תהיה רעידת אדמה ואני צריך לברוח. נניח. ומה המשמעות של זה שאתה יודע שמחר תהיה רעידת אדמה ואתה צריך לברוח? זה, מה זאת אומרת? זה אומר שעכשיו מלא אנשים ינצלו. ומה המשמעות של זה שמלא אנשים ינצלו? זאת אומרת שכדור הארץ ישרוד. ומה המשמעות של זה שכדור הארץ ישרוד? בסוף אין לך משמעות. נגיד שלדוגמה בן אדם ישן, הוא חולם חלום שאדם בא אליו ואומר לו, מחר יהיה פה צונמי, תגיד לכל הלברוח. והוא קם בבוקר ואומר, אני יודע את המשמעות, אל תשאלו, היה דג, אמר לי, תברחו, ובורחים. עכשיו הוא אומר, תראה איזה חלום משמעותי היה לי. ולמה זה משמעותי? כי ברחת? אז מה אם ברחת? אז מה, ואם היית מת, מה קורה? תכלס. מה הסיפור? תכף אני אמשיך איתך ברצף, אתה שומע? תכף אני אמשיך איתך. אם התכנים האלו, הסמלים האלו בעצם מייצגים כל מיני תכנים שלא מודעים אצלנו, אז מה הרבה סתם, זאת אומרת, אם זה תכנים לא מודעים ואנחנו מעלים אותם איכשהו דרך הסמלים או הפתרון למודעות, אז מה... למה זה לא... למה זה לא... הוא אומר, דרך אגב, הוא לא אומר שזה רע. לא, לא חשבתי שהוא אומר שזה רע. אני אמרתי שאני, אני אמרתי שאני חושב שלכל החלומות יש משמעות. אבל לא רק למה שאתה חושב, אלא לכל פרט בחלום. זה מה שאמרתי, לא אמרתי שאין משמעות. אני חושב שיש משמעות לחלומות, אבל אני חושב שלא רק שיש משמעות למציאות, יש משמעות גם לחלומות. אבל לא רק לדברים המוזרים, אלא לכל פרט ופרט שהתודעה שלה חובה, יש לזה משמעות. אם בחלום את רואה בקבוק, מה המשמעות של הבקבוק שראיתי בחלום? אלוהים מתקשר איתך דרך הכל, גם דרך הבקבוק וגם דרך החלום. אני לא נגד פתרון חלומות. אני בעד שכל הפותרי חלומות יעשו קורס שיבדוק מה המשמעות של כל מה שיש בחלום. אנחנו נעשה את זה. נכון, צריך. כאילו לקחת חלום, תכלס בחלום יש את אותו כמות פרטים שיש במציאות. כאילו אם עכשיו 5 דקות המוח שלך קולט אינפורמציה, את ישנה 5 דקות, גם כן יש מלא אינפורמציה, נכון? אז כאילו, נגיד שאת משחזרת חלום, מה חלמתי, איפה זה היה, מה היה צבע האדמה, כמה גרגירי חול היו על האדמה באותו רגע. לא, אז תתחילי לשים לב, שאת חולמת, ומסתכלת פתאום נגיד, קופץ עליך מישהו, מה המשמעות? גם תסתכלי כמה גרגירי חול יש, תספרי, ותראה אחר כך שתקומי, ולמה היו שם 3 דברים? למה אני צריכה להכניס לזה כל כך הרבה משמעות לכל הדברים האלו, שאתם כל כך... כי יש משמעות לחלומות, כי יש משמעות לחלומות. אם יש... סליחה, סליחה, זה שהדק דיבר איתי, זה מעטת מודע. אז גם כמות הגרגירי חול זה מעטת מודע, הכל זה מעטת מודע. נכון או לא נכון? המספר בית מעטת מודע, והצורה של השלט, והמיקום של השלט, הכל. אז אתה אומר שאין שום משמעות לסמלים? אני אמרתי שאין משמעות. אמרתי שיש משמעות שלווה. הבנת? עכשיו בוא נתקדם, אוקיי? תסתכלו. מה? עכשיו בוא נתקדם, אתה שומע? עכשיו תקשיב. ברגע שאתה מבין שכדי שלמצוא את משמעות החיים, זה בעצם למצוא משמעות שתסביר את סך כל הצורות בסך כל המקומות והזמנים, זה בעצם נותן לך פרספקטיבה אחרת על הדבר שנקרא בכלל משמעות. כי אם קודם חשבת שמשמעות זה לפי חוקיות מסוימת, עכשיו אתה מבין שצריך למצוא משהו הרבה יותר רחב, הרבה יותר מקיף, שיסביר אין סוף צורות אפשריות. ואז אתה בעצם מגיע לשאלה האם בכלל יש משמעות. או האם תיתכן משמעות. ולמה מצד אחד הגיוני שיש משמעות? בדרך כלל זו השאלה שהוא שאל אותי באחד המפגשים הראשונים. אתה זוכר? שישבת על הספה באותו מקום ושאלת את השאלה על המשמעות. אמרת לך, אם יש ואם אין, זה אותו דבר בסוף. בכל מקרה... להבין? כן, כן, כן. אתה תבדוק, בווידאו, כן, אתה תבדוק. אתה ספציפי שאלת את השאלה הספציפית הזאת. כן. עכשיו, למה אני זוכר את זה? כי יש לזה המון משמעות. אתה מבין? אבל בצד שני אין לזה משמעות. אז ההתייחסות שלנו צריכה להיות שגם יש וגם אין? לא, רגע, מה שאני בא להסביר.
ההתייחסות שלך צריכה להיות שאת מבררת מה האמת. אם תבררי מה האמת, לא יהיה לך שאלות מה צריכה להיות ההתייחסות. עכשיו בוא נמשיך, תקשיב. אתה אומר, נניח שיש משמעות, למשמעות נקרא X. בסדר? מה המשמעות סך כל הדברים? X. אז אתה שואל, מה השאלה מתבקשת? ומה משמעותו של אותו X? ואתה? בוא נ... כאילו, אנחנו מחפשים את משמעות סך כל האירועים בכל המקומות, בכל הזמנים. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה, נכון? מה המשמעות? סימן שאלה. אז אנחנו רושמים סימן, נרשום X שווה סך משמעות כל האירועים בכל מקום בכל הזמנים. עכשיו, בדיחו, האם נמצא את ה-X? פתרנו את שאלת המשמעות. אבל עכשיו, אבל אם אתה חושב בהיגיון, אתה אומר, רגע, ואם נמצא את ה-X, עדיין תהיה שאלה, מה משמעות ה-X? מה? אולי אם תמצא את ה-X, את לא יודעת לשאלה הזאת. סבבה, נכון. רגע, רגע, אז עכשיו זה מחדד את השאלה עוד יותר. אז אנחנו לא רק מחפשים משמעות, אנחנו מחפשים משמעות שכשנמצא אותה לא נוכל לשאול מה משמעותה. מה אתה? זאת אומרת, אנחנו מחפשים פה משמעות. כאילו, אנחנו מחדד, אנחנו בעצם מבינים מה אנחנו מחפשים. אנחנו מחפשים משמעות שתסביר את סך כל הצורות האפשריות בסך כל המקום והזמן. שאלה אי אפשר יהיה לשאול. ושלא תהיה שאלה האם מה משמעותה. ואז השאלה נשאלת היא, האם באמת יש דבר כזה? האם באמת, האם בדיקת התחנות? האם בכלל ייתכן שקיימת משמעות שאי אפשר לשאול מה משמעותה? ומה היגיון אומר? שלא יכול להיות. למה לא יכול להיות? למה לא יכול להיות? כי כשאתה אומר על משהו שהוא משמעות, מה זה נקרא משמעות? מה זה אומר משמעות? זה אומר שיש לך תכליתיות. הייתה איזו תכלית, ולמען התכלית הזאת עשו 1, 2, 3. אבל כשיש לנו תכלית, זה כבר אומר שיש טוב ורע. נכון? אז אתה תמיד יכול לשאול, ומה החוקיות שלפי הוחלט שזאת תהיה התכלית? לא משנה, אז תשכח. לא משנה, אם אתה אומר שיש תכלית, אז תמיד תשאל, זאת אומרת שכבר יש לנו הפרדה, שזאת התכלית ולא זה. אז אתה תשאל, ומה התכלית שלשמה זאת התכלית ולא זה? אז אתה נכנס לאופן סופי. הבנת? אני שואל, למה זאת התכלית? דוגמה, נגיד שאתה תמצא תכלית... בסוף בסוף צריך להגיע לאמונה. מה? אמונה? תכלית התכלית, מה? איזה אמונה? איך הגעת לאמונה? אני חשבתי שבסוף תגיע לאין אמונה. איך הגעת לזה שבסוף יש אמונה? כי אם תשאל כל פעם מה תכלית ותכלית ותכלית, יש אופן סופי, נו מה? ואז מה? אבל איך הגעת לאמונה? ואז מה? אני לא יודע, ואז אנחנו ממשיכים לברר, עכשיו אנחנו מבררים, לא? אז אתה תגיע לתפיסת מציאות שאולי אין תכלית סופית. שאין תכלית סופית. אנחנו מדברים על מהיבט שכן יש תכלית סופית. אבל מי אמר שיש? אבל מי אמר שיש? עכשיו משתי היבטים כבר אין. התשובה היא שכל התהליכים בעולם פועלים לפי חוקיות של סיבה ותוצאה, דהיינו בצורה תכליתית. סיבה תוצאה, אתה יכול לעשות הגבלה באופן תכליתי. זה, למה זה פה? זה, התכלית שלו זה לגרום את הדבר הבא. כן, אוקיי? אבל אתה קולט שאין לזה נקודת התחלה.